סימן שין למד ג' סעיף א'. הסעיף שלנו עוסק בעניין תרחה יסיירו בשבת. נלמד בעזרת השם שאדם שיש לו מחסן, שהוא מחסן בתוכו תבועה, כדי יין, אף על פי שהכדי יין או התבועה מאוחסנים במחסן, מותר לו להסתפק מהם בשבת. מותר לו ליטול מהם בשבת לצורך אכילתו, לצורך שתיית היין. זה לא נחשב למוקצה. אף על פי שהם בתוך מחסן. אבל אסור לו לפנות את התבועה ואת היין לצורך המחסן. אסור לו ליטול מהתבועה ומהיין כדי לפנות את המחסן. כי פינוי מחסן בשבת אסור משום תרחי יסייר. אלא אם כן מדובר בדבר מצווה, כגון שהוא צריך מקום לבית המדרש, הוא צריך להכניס אורחים ואין לו מקום, שאז מותר לו לפנות אבל עם כללים מסוימים. רק 5 קופות ולא יותר. משום תרחי. נקרא בפנים את הסעיף. אומר השולחן ערוך, צר של תבועה או של כדי יין, אף על פי שמותר להסתפק ממנו, מסביר המשנה ברורה, אף על פי שמותר להסתפק מהיין או מהתבועה שנמצאים במחסן, מותר להסתפק ממנו למאכלו או למאכל בהמתו שאינו מוקצה, דקאי מלון כרב שימן דלייסלי מוקצה, אלא בגרוגרות וצימוקים שהניח ליבשן, משום דדחינו בידיים, ולא חזיון עד שהתייבשו. אז להסתפק מהגרוגרות והצימוקים, לצורך מאכלו הדין הוא שמותר, אבל אם אינו רוצה להסתפק ממנו, אלא להתחיל לפנותו בשבת, כדי שהמחסן שלו יהיה פנוי, הדין הוא שאסור. למה? אסור לעשות כן לדבר הרשות, ואתה משום תרחה או משום עוף דין דחויל, שני טעמים, או משום תרחה או משום עוף דין דחויל, אסור לפנות מחסן, אלא אם כן הוא רוצה לאכול, שאז לצורך האכילה מותר. נחזור לדברי השולחן ערוך, אוצר של תבועה או של כדי יין, אף על פי שמותר להסתפק ממנו לצורך אכילתו, היין והתבועה לא נחשבים למוקצה, אבל אסור להתחיל בו לפנותו. אסור להתחיל ולפנות את התבועה עוד כדי היין מהמחסן, כדי שהמחסן יהיה פנוי. אלא לצורך מצווה. כגון שפינה הוא להכנסת אורחים, או לקבוע בו בית המדרש. ואפילו אם הפינוי על ידי תורח מוסיף המשנה ברורה, גם הדין הוא שמותר. אבל גם כאשר הוא מפנה את המחסן לצורך מצווה, לא יפנה אלא בכללים מיוחדים, מה? כיצד מפנהו? אם היה אוצר גדול, מפנה ממנו 5 קופות ולא יותר. למה לא יותר מ5 קופות, מסביר המשנה ברורה, ולא יותר משום תרחה. ואם לא היה בו אלא 5 קופות, אז אם נתיר לו לפנות 5 קופות, נמצא שהוא מפנה את כל המחסן, לא יתירו לו לפנות את כל המחסן, אלא מה? מפנה מהם 4 קופות, אבל כולו לא יפנה, שמה יבוא להשוות גומות. אם הקרקע של המחסן תתגלה, ימצא גומות במחסן והוא יבוא להשוות אותם. אז לכן לא יתירו לו לפנות את כל המחסן, אלא רק 4. רק 4, לא יותר מזה, משתבר אומר שהוא הדינים, יש שם דלת קופות בפנה 3. לא יתירו לו את כל המחסן. המקסימום שיתירו זה 5, ואם המחסן מחזיק 5, יתירו רק 4. ואם מחזיק 4, יתירו רק 3. ממשיך הרמב"ם ואומר, וכל שבוס שהתירו משום צורך מצווה, מותר גם כן לצורך אורחים. מה הכוונה וכל שבוס? מה שלמדנו לעיל בסימן שין זין סעיפי, כך מציין המשנה ברורה. שם כתוב שאמירה לאקום לצורך מצווה מותרת. לצורך מצווה הכנסת אורחים גם היא נחשבת לצורך מצווה. ולא ימי קרי אורחים אלא שנתארחו אצלו בביתו, או שזימן אורחים שנתארחו אצל אחרים. אבל כשזימן חברו לסעוד אצלו למקרה אורחים, אדם שיש לו בית, יש לו איפה להיות, רק הוא מזמין אותו כדי שיסעד אצלו איזשהו סעודה, זה לא נקרא הכנסת אורחים. אנחנו זוכרים, זה נקרא אדם שאין לו איפה להיות, ואני מזמין אותו לאכול או להתארח אצלי, זה נחשב להכנסת אורחים. המשתבור אומר שאם הוא הזמין את החבר כדי לכבד את האורח, זה גם נקרא מצווה. ומכל מקום, אם מזמין חברו שיבוא לכבוד האורח, אז גם הוא נחשב כאורח לעניין דשורי לפנות בשבילו. כיוון שהמטרה שהזמנתי את חברי זה כדי לכבד את האורח, אז זה גם צורך מצווה, צורך האורח, גדולה הכנסת אורחים יותר מקבלת פני השכינה.
אבל כשזימן חברו לסעוד אצלו לא עם מקרה אורחים, ואינו סעודת מצווה רק סעודת רשות, ואסור לפנות בשביל זה את המחסן.